רדואן נטור, יושב ראש עמותת הפועל דלית אל-כרמל. תשמע, חבר המועצה זידן חלבי אומר שאם בבוגרים לא יהיה איחוד, אז לפחות במחלקות הנוער והילדים כן יהיה איחוד, והם עובדים על זה. תראה, הם יכולים להגיד מה שהם רוצים. בתכלס, איחוד, או שעושים איחוד שתי קבוצות, או שלא עושים איחוד. אתה לא יכול לעשות במחלקת הנוער איחוד ובבוגרים לא איחוד. אני בכל אופן, זה לא סוד. אני ורושדי ישבנו לפני שבועיים, דיברנו פחות או יותר על מה הולך להיות לשנה הבאה. זה לא כל כך פשוט, לא כמו שחושבים לבוא היום לעשות איחוד ויאללה שקבוצה אחת. אנחנו עוד, יש לנו עוד הרבה מה לשבת, לשמוע, לדבר ונראה מה הולך להיות. טוב, הרחוב, כולם עכשיו מדברים לגבי המאמן שלך פייד, נו, מה האמת? המאמן שלי פייד הוא מאמן הפועל מועין דלית אל-כרמל. אני מפה שולח לנג'יב נסרדין, פייד לא יעשה איתך שום עסק. פייד חסון הוא מאמן של הפועל מועין דלית אל-כרמל, ואמרתי הוא יעבור את פרגוסון במנצ'סטר יונייטד. מה קורה? אתה יודע, השחקנים של הקבוצה של הפועל הם קצת מוטרדים, סוף עונה, עוד שני משחקים. קצת מוטרדים, עוד לא יודעים, יש בלבול, זה מבלבל. מה, מאיזה בחינה מבלבל? אני אסתכל היום במשחק היום נגד צור שלום, הם לא מרוכזים, הם לא... נכון, אתה גם תראה, חסר לי שלוש שחקנים, שניים מוצבים וגם יוסף לא נמצא בצוע. ואנחנו לקראת סוף העונה, אתה יודע, זה משחקים מסוג הזה לפרוטוקול. הם צריכים ליהנות מהכדורגל, הם צריכים לשחק כדורגל וליהנות מהכדורגל. זה מה שהם צריכים לעשות, פשוט מאוד. חבר המועצה זידן חלבי, אוקיי, אתה חלק מהמועדון הזה של הכדורגל. בואו נדבר ככה, זה לקראת הסוף, אתה נכנס גם למועצה מאוחר. הכדורגל אולי יקבל איזשהו גרושים של 100,000 שקל בקושי, אני לא יודע מאיפה תביאו את זה גם. אני מקווה שנוכל לתת לכדורגל עוד יותר, וכל כולי אני אתן בשביל הספורט בדליה, וכאחראי על בית ספר של המועדון של הפועל מועין ומאחד המנהלים של מחלקת הנוער, נעשה את הכל שיכולים לקדם את הענף הזה ואת הספורט הזה, כי הענף הזה בשיתוף עם מכבי הוא מונה כ-400 ילדים, וזה המון. זה כמו בית ספר נוסף שחייבים לתת את כל הטון שלו ולהתמקד בו, כי להביא אותם למסגרת חינוכית, ספורטיבית, תרבותית, זה הכי חשוב וזה הכי טוב. ואני מקווה שאנחנו נוכל להשיג את הסכומים הנדרשים, נעשה את המקסימום על מנת לגייס את הכסף למחלקות האלה. עכשיו, אתה רומז לנו פה שאולי יהיה איחוד בין הפועל למכבי? אני לא יודע בקשר לבוגרים, אנחנו נפעל לפחות בשכבות הקטנות של הבית ספר והמחלקות הנוער, שנעשה קבוצה אחת לכל הכפר, בלי שום הבדל, שיסחקו לטובת הכפר, וכך אנחנו יכולים לבנות שחקנים לעתיד, וכך אנחנו יכולים לייצר אווירה יותר נעימה וספורטיבית בשביל הילדים שלנו. וזו השאיפה שלי עם החברים שנמצאים איתי במחלקות הנוער ובתי ספר כדורגל. כולם מסכימים איתך לידה? כן. אתה חושב או ש... לא, אני לא מדבר על דעת עצמי, אחרי שדיברנו והחלטנו וכולם מסכימים לזה. אז מתי זה יצא לפועל? אנחנו צריכים עוד לצוות עם הצד השני של מכבי, ואז נראה מה ההצעה שלהם ומה הם אומרים ומה הם חושבים. נעלת הפועל פועד חרה, שמע, זידן חלבי מדבר לפחות, אם לא יהיה איחוד בבוגרים, לפחות שיהיה איחוד במחלקות הילדים והנוער. שיעשה. אבל מה זה שיעשה? הוא אמר שכבר רק מגבשים עכשיו את ה... אם הוא אומר, אז שיעשה. מה, אתה חושב שלא? מה, הוא מדבר על דעת עצמו? לא יודע, תשאל אותו. אני שאלתי אותו. מה הוא אומר? הוא אומר שהוא ישב עם כולם והוא מדבר בשם כולם, ואתה מדבר גם עם חבר מועצה עכשיו. אני לא יודע, איתי הוא לא דיבר. מה עם הקבוצה הבוגרת? מה הלאה? בינתיים אני לא יודע מה יקרה שנה הבאה. או יש עוד שניים, שלושה משחקים. חוץ מזה או שני משחקים. כן, ואחר כך אלוהים גדול. מה זה אלוהים גדול? כאילו, מה, אתה נשאר, לא נשאר, אתם נשארים? לא יודע, אני אישית עדיין לא יודע מה קורה איתי. אתה מתלבט? כן, בטח. למה, מה הסיבה? לא, יש הרבה מה לעשות בחיים, עסקים, משפחה. זה לא כל כך תורם לבריאות העיסוק הזה. שוער הפועל, עומרי, אתה כמעט מסיים עונה כאן בהפועל. נו, מה הרגשה? מה הרגשת? הרגשה טובה מאוד. תקלמתי פה מהר. מבסוט שהשגנו את המטרות שרצינו, נשארנו בליגה. כמה מחזורים לפני הסוף. עכשיו אפשר לשחק בלי לחץ. כיף, אווירה טובה.
עכשיו, אתה מגיע מהעיר הגדולה ואתה בא לכפר, נו, מה השוני? תשמע, אני הייתי עוד לפני בדליה, גם שיחקתי פה וגם באתי לטייל. אין שום שוני, אני כבר הרבה שנים, הייתי ארבע שנים באום אל-פחם, הייתי שנה בתמרה, אין לי שום שוני, בא לפה, מרגיש כמו בבית. עכשיו, טוב, עכשיו מדברים יותר על איחוד, אולי איחוד הפועל עם מכבי, אתה מדברים על זה איתך? אני לא שמעתי, שמעתי כאילו פה משחקנים שאומרים אולי וזה, אני לא יודע, אני חושב שעדיף כאילו. מה עדיף בזה? עדיף קבוצה אחת שתרוץ ותעלה ותשקיע, זה מה שאני חושב, אבל מה שרוצים פה שיעשו. מקבלי ההחלטות ששומעים אותך, אתה רוצה להביא להם איזשהו מסר כאחד שבא מבחוץ? לא, מה שהם עושים פה נראה לי זה עבודה טובה, יש פה אחלה מתקן, הדשא טוב, אנשי מקצוע טובים, יש פה אחלה תנאים להתקדם. אני חושב שדליה צריך להיות במקום יותר גבוה, אולי לרוץ לכיוון ליגה לאומית, להשקיע קצת, בגלל זה אני אומר איחוד. אתה נשאר? לא יודע, נחכה לסוף השנה ונראה מה קורה. שבהצלחה. תודה רבה. רחיב חתון, שחקן הפועל. אתה היום מוצב ואתה לא משחק. נו, הקבוצה שלך כרגע מפגרת 1-0. אני מאמין בשחקנים שלי. יחסית יש לנו משחק טוב, ואני מקווה שנצח בסוף המשחק. טוב, מדברים עכשיו על איחוד. אני דיברתי עם העמיתים שלך, גם אחסן וגם על הנסרדין אתמול. מה הם אמרו? יכול להיות שכן יהיה, לא יהיה, הם יישארו, לא יישארו. חלק רוצה איחוד, חלק לא רוצה איחוד. מה רחיב רוצה? אני רוצה משהו טוב להפועל דלית אל כרמל. אם יהיה איחוד וזה טוב לכולם, אז טוב, אם לא, אז לא. זה לא, אני בורג קטן במערכת הזאת, אני בסוף כל שחקן, לא מקבל החלטות. אבל מניסיון שלך, אם יהיה איחוד, יהיה יותר טוב כאילו לכדורגל, מאיזה בחינה? אני באמת לא יודע אם זה יהיה איחוד יותר טוב או שלא יותר טוב, אבל אני עוד פעם אומר, אם זה מי שמקבל את ההחלטות צריך לעשות את זה, לא אני. לגבי פאיד חסון, מאמן הפועל, אתה חושב שהוא באמת בדרך למכבי? שאל אותו, באמת לא יודע. באמת לא יודע. אתה רוצה שהוא ילך למכבי? אני רוצה שיהיה לו טוב. איפה שטוב, שילך. זה בסך הכל, כדורגל זה כמו, זה פרנסה, פרנסה טובה. אם הוא ילך איפה שיש תנאים, איפה שיש כסף, זה בסך הכל יעשה לו רק טוב, כי הוא צריך את ההצלחה שלו בסופו של דבר. טוב, מנהל מחלקת הילדים, זידן חלבי, גם חבר מועצה, הוא מדבר שהם עובדים כרגע לאחד את הילדים, את הקבוצות הילדים. מה שלא מקובל קצת על פועד, אולי צודק, אולי לא צודק. ופועד אומר משפט מאוד חשוב, שהכדורגל לא עושה טוב על הלב. אני לא יודע מה להגיד לך, אני בתור שחקן עושה לי טוב, אבל אולי זה קשה להנהלות, אולי זה קשה להביא כסף, כי התנאים פה לא הכי טובים בכלל בדליה, כאילו. אולי אם יהיה איחוד אז יותר טוב, יהיה יותר כסף, יותר תנאים, יותר עניינים. אני מקווה שיהיה יותר טוב לדליה אל כרמל, זה מה שחשוב.